בציבור החרדי זה הנושא של כיסוי הראש. הנושא של כיסוי הראש לנשים נשואות. והיום בציבור שאני נמצא בו על כל פנים, המיינסטרים זה ללכת עם פאות, ולא נראה שהפאות שמשתמשים בהם היום בסביבותינו הן פאות הצנועות כפי שאולי רק לפני 10-20 שנה גדולי ישראל קבעו, הן עוד יותר ארוכות, עוד עוברות את קו הכתפיים וכו' וכו'. אנשי הצד השני באים ואומרים שבוודאות כמעט גמורה רוב רובן של הפאות הן פאות שמכילות שערות של עבודה זרה שהן אסורות בהנאה, ובזמנו של הרב אלישיב שעלו על זה פשוט הלכו ושרפו את הפאות. משום מה היום נותנים לזה הכשרים, הטענה שההכשרים האלה הם לא הכשרים אמיתיים, והרבה הרבה בעיות עם זה. מצד שני יש כאלה שמראו סרטונים איך הרב הזה אמר שזה כן אפשר ללכת, ולא רוצים לתת לו להיכנס אליו, משום שאי אפשר לבלבל לו כל הזמן את המוח, ואלה שלא נותנים להיכנס אליו, יכול להיות שגם להם יש אינטרסים כלכליים עם הפאות. על כל פנים, מה שאני יודע, שאני אישית קיבלתי לפני כמה ימים, יותר נכון, ראיתי על לוח המודעות, מודעה שבה אומרת, עד מתי אנחנו הולכים ועושים טיפולים כימיים וכו' וכו' לחולי סרטן, לא עלינו. כשיש תרופה, יש כל כך הרבה, דיברו שם על מאות מקרים של עדויות שמשפחות, שבנות המשפחה קיבלו עליהם ללכת עם מטפחת והחולה נרפא. אצלנו יש כאן עכשיו בעיר יהודי יקר שיש כאן את הנידון הזה, וזה קשה, זה כל כך קשה. רק אני שואל את עצמי, האם זה עד כדי כך קשה? יותר קל לתת טיפול שהוצהר שזה טיפול שמאוד מאוד מסוכן, אבל בגלל שבמצב כזה קשה אולי כדאי לתת אותו. האם הטיפול הזה של לבוא ובאמת לברר האם זה נכון, כל אותם סיפורים שהפאה היא זאת שהציעה לה את החולה, הם נכונים, ואולי הטיפול הזה הוא טיפול יותר יעיל? אני גם רוצה להגיד שמשום מה, כשידיד שלי שפועל ופעל בזה, אז פשוט הותקף. העיף אותו מהכולל שהוא למד בו. איך אפשר לבוא ולצאת נגד גדולי תורה? לא, גדולי תורה אמרו שזה מותר, לשיטתם. ומה? רב שאשתו הולכת ככה, אז מה הוא יגיד שזה אסור? זה בעיה. יש לנו כאן בעיות. ואחד הדברים שרציתי גם לעורר עליהם, זה כשאתה אוטם את האוזניים לצעקות, רבותיי, יכול להיות שהפאות הנוכחיות שאנחנו משתמשים בהן, לא רק שהן לא צנועות, יש גם עבודה זרה. דרך אגב, פאות סינתטיות הן הרבה פעמים הרבה יותר צנועות, וכמעט בטוח שאין בהן את הנושא של השערות של עבודה זרה. אבל זה עוד נקודה. אבל ראיתי תופעה מאוד מעניינת. אותו רב שמעורר, שמעורר על הפאות, הוא אחד שמעורר על כמעט כל דבר. איפה שהוא רואה בעיה, הוא מעורר, הוא לא עושה חשבון עם אף אחד. אז היה ערב אחד שהוא בא והציג מצגת על, שבין השאר היה שם את הנושא של הפאות. אז לא נתנו לו להיכנס לאיזה מקום, היו צריכים ללכת למקום אחר, כל מיני קומבינציות עד שבכלל נתנו. חס וחלילה אסור להשמיע את זה, את הביקורת שלו על פאות. מה שהוא מדבר על שצריך להיות לכבד בתי כנסת ולדבר שם, זה בסדר, אבל פאות זה לא בסדר.
אבל מה נעשה? אני הלכתי לשם כי היה מעניין אותי גם. אמרו שהוא מדבר על עשרת השבטים, דברים מאוד מאוד מעניינים, שגם משום מה המיינסטרים לא כל כך מדבר עליהם. זה עוד נושא אחר, העניין של בני משה. אבל אני הלכתי לשם, שמעתי על הפאות, שמעתי על עשרת השבטים, שמעתי עלו לדבר בבית כנסת, אבל גם שמעתי אותו מדבר על ה-G5. ה-G5 זה הדור החמישי של האינטרנט המהיר, הפלאפונים המשוכללים, שזו איזו מזימה זדונית, שלא רק זה שהקרינה היא מאוד מסוכנת, אלא יש כאן מטרות זדון, ואז הוא התחיל גם להציג את הנושא של הסדר העולמי החדש. יוצא לי שמי שלא בא לשמוע על הפאות, בגלל שהוא לא מוכן לשמוע שום דבר מהצד השני, אז הוא גם כבר לא שומע על ה-G5, אז הוא כבר לא יודע שיש סדר עולמי חדש, אז הוא כבר לא יודע שכשיש חיסונים, אז אולי זה הסדר העולמי החדש עושה את זה. כמו שנאמר, לא יודע אם לקרוא לזה עבירה גוררת עבירה, אבל חוסר הקשבה גורם לחוסר הקשבה.